מרגע זה כולנו דבר אחד וכולנו כל הזמן בדאגה אחד לשני. אני רוצה לשתף אתכם. ביום ראשון ב-10 בבוקר בערך קיבלתי טלפון מאוד מרגש שבשעה טובה נפתחה קבוצה חדשה של סחי בנתניה. נזכרנו במדורה הראשונה לפני 2 וקצת ש7-8 בני נוער פה בשכונה פתחו את סחי, והיום בלי עין הרע יש למעלה מ-250 בני נוער ב10 קבוצות שעושות סחי. זה מרגש, כי תחשבו על זה שאוטוטו יהיו עשרות בני נוער בנתניה שידעו כמוכם מה הדבר הכי גדול בעולם. ידעו כמוכם שלעשות טוב למישהו זה הדבר הכי גדול שאפשר להשיג בעולם שלנו. וכמה שיותר אנשים בעולם ידעו את זה, העולם שלנו יהיה נפלא. תחשבו, תדמיינו. המלך העירום רוכב שנית בלחץ ההמון. המלך העירום רוכב שנית בלחץ ההמון. מבליט את הכתף הימנית, מראה את הלשון. מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. אני חושב שבסחי זה הרוח. אנחנו רואים את בני הנוער שלנו שמתחילים לעשות חסדים, מתחילים לחשוב ולדאוג אחד לשני לזולת. זה עושה להם שינוי מאוד גדול בחיים שלהם, ולאו דווקא רק במקומות שהיינו מצפים. לפני, היינו יושבים והיינו עושים בלגן ומפריעים לשכנים וזה. עושים רעש, מלכלכים, שורפים, הורסים את השכונה, חושבים על הקירות וזה. שעמום. היום כבר, איפה? אני חושב אני איך לעזור לשכנה. סיסטם העבודה הראשוני, למעשה, שמתחיל באיתור, מדליקים מדורה, ממקמים אותה במקום שהוא יהיה נגיש לנוער המשוטט לראות אותנו. אנחנו מתחילים איתם שיח ממקום של מקבל, מכיל, לא שיפוטי ודאי, עם אווירה מאוד נעימה, ואחרי פרק זמן קצר יחסית, מתחילים לדבר איתם על משפחות רעבות בשכונה. ומתחילים תהליך של מתן בסתר. מגיעים לשכונה לקראת חלוקה, והם כבר מחכים בחוץ. אנחנו הולכים קודם כל לקניות, וצוות הולכים לקניות, צוות מביאים את המוצרים ומסדרים אותם. אברהם מסדר את הרשימה, מי יוצא עם מי. משם אנחנו מתחלקים לכתובות, כל מתנדב יוצא עם 4 נערים ויוצאים לחלק. זה בעיקרון אתה בא, חונה את האוטו, מסתכל אם יש אנשים. כי אם יש אנשים, הם יראו אותי עולה עם הארגז, שלא יהיה לבייש את המשפחה. אני לא צריך לדעת את הבן אדם למי אני מביא. אני צריך את הכתובת שלו, את המספר דירה. אנחנו עולים לדירה, מניחים את הארגז, דופקים בדלת, יורדים קומה, מחכים שהדלת ייפתח ויקחו את המזון, ורק אז אנחנו נמלטים בשקט. שלום סיירת סחי. שלום. סחי! כבוד! כשאני שומע סחי, אני ישר נזכר במשפט לעשות טוב למישהו. אם עכשיו לא היה את הסחי, השכונה שלנו זה שכונה שכולם עבריינים, מעשנים וכל זה. היינו נגררים. אתה יודע שאתה שונה מאחרים, אתה רואה את האחרים שנגיד סתם שותים ומשחקים וכל זה, ואתה יודע שאתה אחרי פעילות כזאת, אתה יודע שאתה בטח ובטח יותר הרגשה טובה מהם. אני מרגיש כאילו שאני עולה למשפחה ושם לה את הארגז, צמרמורת בגוף.
אני גם מרגיש שאני עושה את החסד הכי גדול בעולם, אני מרגיש שאני נותן את הלב ואת הנשמה בסך. לא אשכח את הפעם הראשונה הייתה הכי כיפית. אנחנו, כל אחד הביא מהבית מוצא, מניחים את השקית, כולם מפחדים, מה יגידו, איך יגיבו, אתה זוכר את זה? כן, באנו לאברהם, אני לא יודע מה יגיד. סוף, רשמו לנו פתק, תודה, אתה זוכר את זה? יש לי אותו בבית, אני אראה לך אותו עכשיו. סחי, אני לא יכול להסביר, זה דבר עצום כאילו, מבחינת הכל, זה מבחינת, אני עכשיו מרגיש במשפחה, עכשיו שאני פה אני מרגיש במשפחה, אני לא מרגיש אצל אנשים זרים, וזה מה שהכי חשוב לי, כאילו, אני אוהב את זה.